שלום לכולם, למה אני הצטרפתי לתת באקסטרים, הקמפיין המדהים של ארגון לתת. אני מזמין אתכם לעזור לי ולהבטיח שלא יישארו ילדים רעבים בפסח הזה. אני מבטיח על כל ארוחה שאתם תתרמו, אני אוסיף את ספר הילדים שלי, נשיקה לאותם ילדים שבטוח ישמחו לקבל אותם. אז יאללה, תנו ברבה ושיהיה חג שמח.